The main problem is the Jewish people. The Jewish people need to love the country. If they don't know what the settlers doing from them, and they don't come to live in Yehuda v'Shomron because the media put false on their mind, they don't want this ground. It's not רק תורת ישראל, חרדים תורת ישראל, and the settlers Eretz Israel. It's all of one. We need all of Eretz Israel. We need all the תורת ישראל, and all עם ישראל ביחד, together. This is Eretz Israel, all Kodesh. The knowledge of the Jewish people. This is the main problem. משה, אפשר להיכנס? Welcome. תודה רבה. אולי אנחנו רואים את מה המקום הזה, ואחרי זה תסביר לנו מה אתה עושה כאן. אוקיי, בשמחה. טוב, אז פה זה הסלון שלנו. פה אנחנו אוכלים, אפשר לראות את השולחן. זה הסלון, הליבינג רום. אפשר לראות את הספות, וזה גם הבית כנסת שלנו. יש פה סידורים וגם ספר תורה. אתה רוצה לראות את הספר תורה? כן. בוא נראה את הספר תורה. שהיה מפקד בחפ"ק של חטיבת גולני, והוא נהרג בסג'איה לפני כמה חודשים בעזה. באחד הקרבות של יצחק, שהשם קיצור שלו היה בנבה. זה המטבח. זה המטבח שלנו, כן, זה המטבח בינתיים. אי אפשר לבנות משהו באמת רציני, אבל זה... יפה. יש פה את הכיור. איזה יפה, הנוף ממש אין כמוהו. והנוף, ארונות מטבח עם שיש, פה גז, מקרר, כיור. נשים פה אורז, כן. או ירקות, וזה עושה לך ביחד ארוחה. בעצם 3 חודשים כבר גר פה באוהל הזה. זה לא כל כך מסודר, קצת עם אבק, ואבק, אבק של ארץ ישראל. אוקיי, בוא נראה את הוואן. זה הוואן, זה החדר של הבנות. אלה שיוצאות למרעה. ופה, זה החדר שלהם. וואו. וואו, וואו, וואו. יש פה מזגן, ואתה יודע, זה בית מלון פה. לא פשוט. זה המגורים, עכשיו בואו נראה את הדיר. כן. הדיר של הכבשים, איפה שהכבשים ישנות, זה האוהל הזה שם. Has it changed since October 7th? I think, yes, it changed. More of people know what the settlers is. They have a מסירות נפש על עם ישראל. They run to Be'eri in Kfar Aza to save their brothers. They don't think twice. And מסרו את החיים to save other people. They go to the army. Most of the soldiers that fall in the battle, it's from Yehuda v'Shomron. And we need to connect to this idea on Eretz Israel. Arabim understand how Eretz Israel important to us, because that they want it. This was up day one? Over there. Oh, how old is that place? 70 years. But the fence was back. Oh. The fence that you going today, it's new. You have older fence inside this fence. How many families were at the yeshiva when you moved here? 60. So we built the farm out of the fence. We started there with one tent and the truck. 2 weeks after, get a caravan, electrician, air condition. יש פה דיר כבשים גדול. יש פה כמה גילאים. לא רק הכבשים הגדולות פה, הכבשים הגדולות הן בעצם בשטח, האימהות. The mothers in the field. פה יש את הקטנים יותר.
יש פה בערך 80. וואו, 80. יפה מאוד. יש שם גן ירק. יש בצל, יש קולורבי, יש גזר, יש פלפל, יש פלפל חריף, יש חסה, יש פטרוזיליה. יש רווח מה? יש קצת. כן. יש פה 39 ערוגות, ובכל ערוגה יש משהו אחר. כן. ועושים פה מחזור מה שנגמר, יפה. שמים את הצעיר. פה זה מגורים שלנו, קרוונים, של הבנות. וואו, כמה דונים? 3 דונם. אתה רואה, אני משפץ את המשאית. אז זה עוד דירה. זה הולך להיות, אני מעביר אותה לשם, ואני אגור בזה. אז זה על גלגלים. כן. זה אתה מניע, סוויץ'. כן. כמה זה עולה לבנות את הבית כזה? 50,000. אתה כמו בדואין כזה. לא, אני ממש לא בדואי, אני יהודי. בדואי זה 180 מעלות מיהודי. מה בחוק מדינה בין יהודי על גלגלים כזה ובדואין? אסור לבנות בשטח, אבל אתה יכול להביא משהו על גלגלים. אתה יכול להביא ואן, אתה יכול להביא את זה, אתה יכול להביא אויל. אי אפשר לבנות עכשיו בית שם, המדינה לא נותנת. כן. הבדואי יכול לבנות פה בית, אתה מבין? אולי ירסו לו, אולי לא ירסו לו. אבל אתה צריך לעשות דברים כדי שתוכל לשמור על השטח בלי לבנות בית. אז אני אגור במשאית. זה הסלון שלנו, שלפני 3 שנים התחלנו פה. כמו שיש שם סלון, פה זה היה החדר אוכל שלנו, הסלון. אפשר לראות שבנינו פה פרגולה. זה הסוכה שלנו, בנינו פה סוכה. בנינו את זה לזכר שלמה מילר. שלמה מילר היה הרבש"ץ של היישוב איתמר, הוא נרצח לפני 20 שנה. בוא תראה את המטבח, מטבח שקניתי ביד 2 והרכבתי אותו פה. עד לפני 3 חודשים גרתי פה. עכשיו זה נהיה קצת מחסן. זה החדר של הבן הקטן ושל הבן שבצבא. זה החדר השינה שלי שישנתי בו. זהו. זה החווה הישנה. If you see all the regular settlement in Yehuda Shomron, you have 500,000 Jewish people in Yehuda Shomron. They keep 3% of the ground. That's it. That's it. All the farm keep 10% of the ground, see. Where is it? You have 500,000 people that keep 3 and few farms that keep 10%. 10%. Okay, so there's 13% in total of Area C that is developed, we'll call it, and people are living there and using that land. 3% is by cities where they'll build sometimes small houses on a small plot of land, sometimes 4 stories or 7 stories or whatever it is, like Efrat. And then the other 10% is really farmland. So the farmland is probably a fraction of the population, but they're serving a tremendous purpose in terms of maintaining the land and making sure that it's not swallowed up by the Arab expansion. 6 months before we came to the Yishuv, the Arab built here houses. They took over on the land Shetach C. The Yishuv realized that if you don't sit here, the Arab control of this area. Until today, they steal 30% of Down Sea because nobody see it. If you see it, you tell them to go away. This is Area This is C. sea. And that land which they were developing was Area C. Yes. And a lot of Judea Samaria and the Jordan Valley, the Palestinian Authority was actively trying to develop the land on Area C to expand their Area A. So here you have an Area A. It's about 1 kilometer to the border there, Yes. where they started expanding from Area A to here. So the border, we're literally on the border of A and C. There's no B. Some places have a B in between. Yes. This Here is in- A and C. Trouble, stay away from my door. בן כמה אתה בזמן שמגיע לכאן? הייתי בן 47. 47. 47. 47 years old you came here. כן. אני אומר שזקן זה בראש. It's all in your head. יש You're אנשים... 50 years old, right? 50? כן. How do you keep it all in your head? איך לשמור את זה רק בראש שלך?
הגוף נשבר אחרי כמה זמן, כן? אנחנו הרבה פעמים מוותרים לעצמנו, כאילו, אנחנו אומרים, אין לי כוח, כואב לי, אבל כואב לי קצת, בסדר. אני יכול... מה קורה לבחור צעיר? בחור צעיר, הוא מתעלם מהכאב, וככה הוא בונה את הכושר. אנחנו קצת מוותרים לעצמנו, אנחנו... קצת כואב לנו, אז אנחנו טוב, ננוח. למה אני ננוח? כי אני מבוגר. אני בן 50, אני מבוגר, וואו. 50 זה לא מבוגר, 50 זה... אני יכול להספיק הרבה, יכול להיות בכושר טוב. והחלטתי שאני יוצא לשליחות. זה ממש שליחות לבוא לפה. כן. כי יש לי בית גדול מאוד בעדי עד, וגינה גדולה מאוד בעדי עד, וקהילה, the community in the עדי עד. קהילה מעולה, כן. שמאוד אהבנו אותה, והיא אהבה אותנו. להיות בחווה זה שליחות. כן. מה המוטיבציה? לשמור על ארץ ישראל. אנחנו מבינים שארץ ישראל נמצאת במערכה גדולה מאוד, שהאויבים של ארץ ישראל רוצים לסלק אותנו מפה. כל מי שיכול לבוא לעזור, צריך אותו. המערכה על ארץ ישראל זה לא רק טרור ופיגועים שעושים לנו ומפחידים אותנו, זה גם שגונבים לנו את האדמה, בלי שנשים לב. כל שטחי C, בבקעת הירדן יש 80% שטחי C. יש שטח A, B ו-C, נכון? בהסכמי אוסלו חילקו את השטחים. כן, אבל זה ברור עכשיו שכל אוסלו מת. אוסלו היה היסטוריה באיזה שנה? איזה שנה? 93. 90? 93. 1993. זה ההיסטוריה שלו. בדיוק. למה? תגיד לי, אבל תסביר את נגיד זה. ביידן עכשיו רוצה שתי מדינות. תסביר לנו ש-93, נו. תסביר לנו, איך ידעת שזהו? שמה? מת בלידה, כן? מת ביום לידה. כן, אבל הצירי לידה הם מאוד מאוד קשים. הצירי לידה הם פה מאוד מאוד כואבים. המון פיגועים, המון אנשים יהודים שמתים. כן. תראה מה קרה ב7 לאוקטובר. תפאד 1, 2, 3. 7 לאוקטובר זה... כן. האויב מזהה את החולשה הזאת. ברגע שהיהודים הם ששואלים אותך של מי הארץ ואתה מגמגם, אתה לא מדבר דברים ברורים, אז האויב הוא נכנס בתוך הדבר הזה. אם הנחבה לא נמצאת פה, אז הערבים משתלטים פה על השטח, על בונים, כמו שראינו במהלך היום. כן. הם בונים פה בתים, ואז מנשן. יש בית להם גדול, בשטח גדול. הערבים ביחד עם ארגוני השמאל, ארגוני מה? ארגוני השמאל, left organization, כן. הם עושים ביד אחת, הם בבת אחת, הערבים יושבים פה, ואז שהמינהל בא להוציא אותם, בא עורך דין, ואומר לו, אתה לא יכול להוציא אותם, עבר ככה וככה, עשה ככה וככה. ואז מתחיל משפטים, עד שזה נהיה 7 שנים, ואז כבר אי אפשר להוציא אותם מהשטח. ככה הם עושים בהרבה שטחים. כדי שזה לא יקרה, צריך שיהיה אנשים שגרים בשטח. עכשיו, אי אפשר המדינה לא נותנת לעשות פה יישוב גדול. אז מה אפשר לעשות? אז באה משפחה, איך משפחה? אני לא יכול לבנות פה בית. אז אני צריך להיות באוהל, אני צריך להיות בדבר כזה, כדי שאני אוכל להיות פה בלי שיסלקו אותי מיד. ואז ככה אני יכול לשמור על השטח. עכשיו, יום אחד יהיה פה יישוב. זה לא שהאדמה היא שלי. לא שהשטח הוא שלי. יום אחד יהיה פה יישוב. יהיה פה יישוב גדול עם הרבה יהודים. עשית את זה על יד שילה, כן? עשיתי את זה גם על יד שלו, כן. מתי היה? באיזה שנה? ב-99. 90? 9. ב-9. אחרי אוסלו? כן. אבל- 6 שנים. כן, 6 שנים. 6 שנים. וזה היה קשה? מה היה? הייתי צעיר מאוד. זה יותר קל? הייתי צעיר מאוד, כן. רק התחתנתי. כן? כן. מה, בשנה ראשונה? לא, שנה שלישית. אשתך היה בסדר עם זה? כן. זה גם... אשתי,
בזכות אשתי הכל קורה. כן? זה הסיפור בכל האנשים. עכשיו, טוב, צריך להביא גם סכין ומזלג, נכון? בסדר. Did you ever have a time where you were like, I'm just gonna leave? I have a סייעתא דשמיא. Very help from the sky. From Shemayim? In my patience and my power. And it's very exhausting to fight them day after day. But they live eventually. They left. They left. Wow. We more stubborn here. Chaim.